לאורך כל הדרך. ברדוגו, בוקר טוב, חג שמח. בוקר טוב, מועדים לשמחה. מועדים לשמחה, תשמע. יהיה לנו מה שנקרא מועדים שקטים, זה לא פחות חשוב. אמן, ואמן, השמיים לא נפלו. גנץ ואיזנקוט כבר 48 שעות לא שייכים לממשלת ישראל בצורה כזו או אחרת. הם לא בקבינט הביטחוני והשמיים לא נפלו, ומדינת ישראל לא קרסה. לאן זה? להפך, אתה יודע מה, אני חושב שדיברנו על זה גם בערב החג. בכלל, הם קורסים גם... בסקרים, המחנה הלאומי אמור להיות אופטימי, לא? המחנה הלאומי לא כרגע העניין, העניין הוא מדינת ישראל, ואמרתי לך שמבחינת המהות של קבלת ההחלטות בקבינט המלחמה, יכול להיות שהם אפילו הקלו עכשיו את היכולת לקבל את ההחלטות. אנחנו רואים גם פתאום יש ישיבת קבינט מאתמול שאין בה הדלפות. פלא ופלא, פתאום אין הדלפות מישיבות הקבינט, פתאום אין שיח וצעקות ומישהו שמרים, אבל מבחינת הלכידות הלאומית, מה שהם רצו ליצור, הם יצרו פגיעה בלכידות הלאומית, ואתה רואה את זה גם בשחרור הלשון של מרכיבי האופוזיציה מיאיר לפיד ועד יאיר גולן וכל מרכיבי האופוזיציה, משחררים את לשונם כי יש להם מה שנקרא יכולת חופשית כרגע, אין להם מישהו שהוא בעצם מייצג, או שאפשר להגיד שהוא מייצג את המערכות שלהם בתוך קבינט המלחמה. מהבחינה הזו עשו נזק עצום גנץ ואיזנקוט לחוסן הישראלי, ואתה רואה את זה גם בשמחה ברחוב העזתי, בדיווחים ברשתות הערביות, בדיווחים ברשתות האיראניות. מהבחינה הזו הם הצליחו כרגיל לשים את גנץ לפני הכל, ואת בני כגורם הכי חשוב במערכת, בני חוטה, בני גנץ, ולסכן את מדינת ישראל, ואני אומר את זה לא בלשון המעטה, אלא לסכן את ישראל, כי כשפוגעים בחוסן הישראלי, אז אתה פוגע בביטחון של ישראל. מבחינה שכלית צבאית, תרומתם הייתה שלילית לקבינט המלחמה, אבל מבחינת החוסן הישראלי תרומתם הייתה חיובית, ולכן גם הנזק הגדול שלהם הוא נגרם כרגע ביציאה שלהם החוצה. ברדוגו, אני רוצה לשאול אותך לגבי הנסיעה של הרמטכ"ל. אתה לאורך תקופה ארוכה כמעט ונמנעת מלבקר אותו, ובטח שלא נאמר בצורה נאמר ברורה, חדה. המטכ"ל נסע לבחריין באמצע המלחמה, לפני כמה ימים, לפני החג, לפחות לי. מה רע בזה? לא, לא, אז אני חשבתי, אני חושב, ועוזי דנדר אמר לי שאני טועה, ושהוא כן, אני שואל, למה הוא, מה היה רע בזה שהוא נסע לשם והוא לא פה, זה אולי משהו אחר, אבל אני מדבר על הקטע שכאילו, באמצע מלחמה, מה יש לרמטכ"ל של צבא הגנה לישראל? נו, די. לא, אני רוצה להבין, להיפגש עם קצינים של בחריין ושל ירדן, לדבר על המזרח התיכון, נראה לי מופרך לחלוטין. מה אתה מדבר בכלל? בבקשה, תסביר לי מה החשיבות. בליל המתקפה של האיראנים על ישראל, כוחות הצבא האזוריים, גם אם הם לא במערכות יחסים בתיאום אמריקאי, גם זה פגישה בתיאום אמריקאי, פעלו ביחד, וגם מדינות שלכאורה בלי מערכות יחסים, וגם עם מדינות עם מערכות יחסים עדינות, וגם עם מערכות יחסים מלאות, פעלו ביחד. הנסיעה של הרמטכ"ל בעיניי היא נסיעה חשובה. כל שיתוף פעולה עם צבאות האזור, כל שיתוף פעולה שכזה מלמד אותך שאנחנו... הרצי הלוי הוא האיש המתאים לנסוע לנסיעות מדיניות שכאלה, עם כל הכבוד לדיבורים על ביטחון שכאילו... קודם כל זה לא נסיעה מדינית, זו נסיעה צבאית, וכל זמן שאין לי רמטכ"ל אחר, אז הרמטכ"ל הוא נוסע... נהפוך הוא, אני, איך אומרים, אני על הדיווח הזה של מי שהוציא אותו, על הנסיעה של הרמטכ"ל, מברך. כל פגישה עם אנשי הצבא של האזור משרתת את ביטחון ישראל, גם ברמת הידע וגם ברמת הביצוע. תסביר לי איך. אז הסברתי לך, נתתי לך דוגמה קלאסית. בליל
400 הטילים, טילי שיוט, כתבאמים, ששלחו האיראנים, לא רק ישראל פעלה במרחב להשמיד את כל המערכות האלה. היה פה שיתוף פעולה. אף אחד מהם לא עשה את זה מאהבת ישראל, או ראייה... מי אומר שאני צריך רק מאהבת ישראל? האויב של האויב שלי הוא החבר שלי. זה דבר שאנחנו מכירים מעבר, ואם אני משתף פעולה גם עם האויב של האויב שלי, האיראנים הם סכנה קיומית, לא רק לישראל, אלא להרבה עמים באזור, מהסעודים. אז מפגש עם בחרנים וירדנים, זה מה שיקל על מדינת ישראל את ההתמודדות עם ההתחמשות האיראנית? נראה לי קצת, אגב... התשובה היא כן, ואני מתפלא שאתה לא... בוא נראה אם זה יהיה. שזה לא, בעיניי זה היה כל כך פשיטה, שהיה קשה לי להסביר לך את זה. אבל גם פשיטה כנראה צריך להסביר. לא, את הפשיטה הזו אני מבין מצוין, אני רק לא מבין את הנסיעה הזאת של רמטכ"ל בימים שכאלה, כאשר אנחנו מדשדשים ברפיח, כאשר אנחנו מדשדשים בצפון, רמטכ"ל כושל, שהוא אחראי ראשי למחדל של מה שקרה כאן, עומד לנהל כאן שיחון על העתיד, נכון, על העתיד הקרוב של מדינת ישראל. נראה לי שהוא לא, הוא ולא הפונקציה שהוא ממלא, הוא הכתובת והוא האיש המתאים לדבר. בוא נגיד ככה שאנחנו חלוקים ב-180 מעלות על הדברים שאמרת כרגע, ואני אפילו משבח את נסיעתו של הרמטכ"ל בעת המלחמה, בעת הזו, לייצר כמה שיותר מוקדי... לדעתי הוא האחרון שראוי שייסע לייצג את ישראל. אנחנו נשלח את יאיר לפיד. את יאיר לפיד. תרש מישהו. אני לא... אין לי רמטכ"ל אחר, וכרגע זה הרמטכ"ל, וכרגע הוא הדמות שצריכה להיות שם. אני לא יודע מה היה דרג האחרים. אני מניח שהדרג היה מקביל, ואין לי אלא רק לברך על כך. טוב, אוקיי, בסדר, אנחנו נשאר חלוקים, אבל כנראה שלא נשאר חלוקים על כך שגלנט לעזוב את זה שהוא כנראה אישר את הנסיעה הזאת, אבל גלנט יותר... אין דבר כזה שנסיעה כזו אושרה על ידי גלנט ולא על ידי ראש הממשלה, אין תיאוריה. מבחינת קל וחומר, גם נתניהו לא מושלם. גם נתניהו לא... אני לא אמרתי שנתניהו מושלם. לא, אני לא אמרתי שאמרת, אני אומר. אני רק אומר שנסיעה של רמטכ"ל היא נסיעה ברמת חשיפה שלא רק שר ביטחון יכול, לא יכול לאשר אותה לבד, ואני, איך אומרים, אני אחזור עוד פעם, אני מברך על הנסיעה הזאת. שמע, יש פה איזה 30 וואטסאפים ש-90% מהם תומכים בדעתך ובדעתו של... ובדעתו של האלוף במילואים עוזי דיין. כנראה אנחנו חושבים כדעתם. כן, לא, לא, 100%, אבל אתה יודע, אני די בעייתי עם הדעות המופרכות שלי. אני קורא כל מה שצריך, אתה מבין את מה שאתה קורא בדרכך, אני מבין את מה שאני קורא בדרכי שלי. אבל לגבי גלנט, זה קצת, כל העניין הזה צורם לי, אתה יודע, אנשים מדברים על כך שהוא בעצם כבר כל כולו במקום אחר, למרות שפיזית הוא נמצא במקום מסוים, בממשלה ובליכוד. ברדוגו, איך אתה רואה את זה? בהקשר הפוליטי, בהקשר הפוליטי, עזוב הצבאי וזה... הצבעה של יואב גלנט ביום שלישי, מתי זה היה? היום על מה שנקרא ל... חוק הגיוס, היא הצבעה ששמה אותו בעצם באור מאוד מאוד מגוחך מבחינתו, כי מערכת הביטחון שהוא אמון עליה היא אותה מערכת ביטחון שחתומה על חוק הגיוס הזה, ואני אגיד עוד פעם, אני לא אגיד את דעתי אם אני תומך או לא תומך בחוק הגיוס, אני רק אגיד דבר אחד בעניין הזה, שאם יש לצבא יכולת לקבל ולקלוט ולהכיל את מספר החרדים שהיא אומרת להם, כלומר לתת להם תנאי מחיה שם, אני תומך בגיוסם של אותם אלה שלא לומדים, שלא תורתם אומנותם, והיום אנחנו יודעים בדיוק את המספרים שלהם, ומי שלא לומד לימוד תורתו אומנותו, לא שהוא לא יצא לתרבות רעה, והצבא נותן לו את הכלים כמו בחץ, כמו בנצח יהודה, הוא צריך להתגייס.
יואב גלנט טיפס על עץ גבוה מדי עם גנץ ואיזנקוט, קצת מה שנקרא השחילו אותו, הוא לא ראה את התרגיל, או לא את התרגיל, את הפתרון שהביאו, שהוא פתרון בעצם של מערכת הביטחון של חוק הגיוס. היה טוב לו היה נמנע ואומר שהוא ילך לקריאה שנייה ושלישית כדי לתקן את זה, אבל יש אנשים שהם הולכים עם הראש בקיר ולא מצליחים, כי אם אתה אומר אני חלק מקבוצה מסוימת, אז אתה אומר אני רוצה לתקן כי יש לי דעה אחרת וזה לגיטימי ו- ואתה צריך לתקן אותה. אבל כאשר אבל מגיעים להצבעה, עשה... זה אמור אז להיות... אז זה מה שאני אומר, מה שהוא עשה, דרך אגב, בכל פעם, בכל מצב אחר, הוא היה מפותר, כיוון שהכלל והנועה קובעים ששר יכול להתנגד להחלטה בממשלה, אבל מרגע שהיא התקבלה, יש לה אחריות קולקטיבית, ולכן כשאתה מצביע בכנסת נגדה, רואים בך כמי שהתפטר, ככה זה היה הנועג, אני נכון. מכיר אותו כל חיי. או התפטר, או ואם לא, אז מפטרים אותו, אבל אנחנו נמצאים בימים אחרים, זה נרשם באיזשהו פנקס, אבל באינטגריטי שלו הוא היה צריך להתפטר, יואב גלנט, יכול להיות שהוא יעשה את זה בקריאה השנייה והשלישית, שהוא יצביע נגד והתפטר, תראה, אם זה יהיה קריאה שנייה ושלישית והוא יצביע ככה, אני לא רואה אותו יכול להישאר בממשלה, כי איזה אחריות קולקטיבית יש לך, מה אתה... אתה עושה שבת לעצמך, זה לא משחק ילדים כזה, לכן אני חושב שעד השנייה והשלישית יהיה פה הרבה מאוד, גם הרבה מאוד מהומות. שים לב, פתאום לעניין של האופוזיציה נגמר סיפור החטופים, תשובת החמאס בעצם מצווה את ניצן אלון כמי שבילף את כל המערכת, כל החודשים האחרונים, ואת גנץ ואת איזנקוט כמי שבעצם מכרו לנו סיפורים אחרים, הנה חמאס אומר לא, אבל הם בשלהם, הפלת הממשלה, אז נגמר הפרק הזה, מה זה משנה, כן, לא, סנואר אמר, לא סנואר, כן, אמרו ככה, לא ככה, okay. עכשיו קופצים לעגלה של חוק הגיוס, ושם יהיה את הבלגן הגדול והכאוס, שכל תפקידו להפיל את הממשלה, שום דבר, אף אחד לא רוצה שם לגייס חרדים, כל אחד רוצה שם להפיל ממשלה, ואם אפשר דרך זה, לעשות חגיגה במקום לשבת מהותי, okay. ולפי דעתי היום מקבלים אנשים רבים, כולל כמונו, שהיו מגיעים לפשרות יחד עם החרדים. ברדוגו, תודה רבה. יום טוב. שבת שלום. חג שמח גם עדיין, ויש גם כן כמה אנשים שתומכים בדעתו של המנחה, למשל אחד, רמי בלייך, כותב שמי שאחראי למחדל של השביעי באוקטובר יותר מכולם זה הרמטכ"ל, כי הוא ראש הצבא והוא הקצין הבכיר ביותר, אז הוא לא יכולת לייצג את מדינת ישראל באירועים שכאלה, ועדיף היה למצוא מישהו אחר. טוב, אנחנו יוצאים לקניות.